יומי דף העין תשע, שור מתחיל בעזרת השם, סוף הדף הקודם, תחילת השורות הרחבות בנקודותיים. למדנו במשנה רב לזר אומר המלך והקלו ירחצו אס פניהם ביום הכיפורים, וגם ליולדת מותר ללבוש נעליים. אומר תגימור מס ניסן משנתנו מני כדעת מי שנויה רבי חנניה בן טרדיוני. לטניה המלך והקלו לא ירחצו אס פניהם. אומר התאוסס השואל דיינו דהיינו את הנקמה אומר שגם רב לזר לא מתיר להם. רבי חנניה בן אימא משום רב אליעזר, המלך והקאלו עיר חצוי ספנים. אז משנתנו שרב אליעזר מתיר כדעס רב חנניה. אותו דבר התנקאמו אומר אחאיו לא היטינו לססנדל, אפילו לא, לא לרב אליעזר. רבי חנניה בן אימא משום רב אליעזר, תינו היטינו לססנדל. מה הייתה אמה של רב אליעזר? מלך משום נכסים מלך ביופי ביופיו התחזנו עינכו, הוא צריך יופי לכן מותר לו ללחוץ על פניו בימה הכיפורים קאלו מי הייתה אמה? כדי שלתיזגנה על ב עומר לרב לרב חיה, קאלה עד כמו? עד מתי נחשבת קלה, עומר ליה כדתניה. הברייס הזו שנויה בתחילת מסכס קסובס, מביא רש"י, שם שנינו, הרי שאותיו חוי טבוח ואין ימוזוג, יש חתונה מוכנה, ורחמונו לצלן מת אביו של חוסן, או שמתה אמה של קאלה. אז כידוע, האבילוס חלה רק אחרי הקבורה. אז מכניסים את המת לחדר, ותחתם את הקאלה לחופה, ובו אל בילס מצווה בפוירש, ואחר כך קויברינס לסמס, ומתחילים את האבילוס. אפילו שלאישה אבלה אסור להתקשט? בכל זאת שנינו בברייסה, אין מוין אין תכשיטי מן הקלה כל שלושים יום, כי צריכה נוי לביילו. אז גם כאן ענייננו עד שלושים יום היא נחשבת לקלה. אחי אותינו לססנדל מה הטעם? משום צינק כי לא טוב לה הקור. עומר שמואל, אם חמא סקונס אקרוב, אם מצויים עקרבים במקום זה? מותר לכל הדוג לנעול נעליים אפילו של אור כדי להינצל מהקרבים. מקשים האחרונים, ברור שמותר, סקונס נפושס. אומר אספסמס החידוש הוא שהוא צריך ללכת לאיזה מקום. לא אומרים לו שב בבית, לא תצטרך ללבוש נעליים. לא. מותר לי ללכת, ואם יש שם סכונה סקרוב, מותר לו ללבוש נעליים. וכך גם פוסק המשתברורו, שהכוון אפילו שהוא צריך ללכת לצורכיו, ולא דווקא לצורכי מצווה, מותר לו לצאת, ואם יש שם סכונה סקרבים, מותר לו לנעול נעליים. למד במשנה השיעור בימה הכיפורים, להתחייב קורס במיזיד, חרטוס בשויגג, האוכל קקוי סבס אגסו. קומויו וכגרעינוסו, כך כתוב במשנה. בואי רב פופק, סבס שאומרו בגרעינוסו, אוי בלואי גרעינוסו. מסביר רש"י, כמו שהבח מתקן את רש"י, וכמו שהטויסס מעתיקים מרש"י, שהספק הוא, האם כוונת המשנה, קומויו וכגרעינוסו, שניהם ירדיו, או שמא קומויו, אוי כגרעינוסו, אבוב, זה כמו אוי. דהיינו השיעור הוא, או כותבת, או גרעין כותבת. אבל טויסס מקשים, הרי לא מסתבר שזה בדיוק אותו דבר הכותב את עצמת, התמר עצמו והגרעין שלו. אם כך, שיהיה שנוי רק השיעור הקטן יותר. לכן מפרשים טויספס בדרך אחרת, אבל פירושו הראשון של טויספס טעון ביאור בהמשך הגימורן. גם יש עוד פירוש בטויספס בשם אורוך שמביא מרב ניסים גואן, שעוד ראשון מפרשים כך, שהספק בגימורו הוא כך, ברור שהשיעור הוא תמר וגרעין. השאלה היא אם תמר וגרעין לחוד, או תמר עם הגרעין בפנים. מה ההבדל? כשהתמר כמו שהוא עם הגרעין, יש בו יותר נפח, כי יש גם חלל בין הגרעין לתמר. אבל אם אני מוציא את הגרעין והתמר בפני עצמו כשהוא בלי חלל והגרעין, אז ביחד זה פחות מתמר טבעי עם הגרעין שלו. זה הספק. בואי רבה שספק אחר. כתוב שעצם בגודל כסוהירו מטמא במאגו במאסו, עצם של מת. השאלה היא איזה שעורה? בי קליפוסו או היא בלא קליפוסו? עוד ספק. בשעורה בלאחו או היא ביבשו? שעורה יבשה יותר מצומצמת משהורה הלכה. אומרת הגימורי, רב פופה הסתפק רק בזה ורבה אשה רק בזה. רבה אשה לא היא מבואה לעוד רב פופה. כיוון ששנינו כויסבס הגסו איתמר, כל כמה דה גסו. מה יותר גדולה? אז ברור שהכוונה כותבת עם הגרעין וכמו שזה טבעי. מצד שני רב פופה למבואה לעוד רבה אשה. לאחו, שיבוילס מיקרה. היא לא נקראת שעורה, היא נקראת שיבולת. שלא היא בקליפוסו אושלה מיקרה ולא שעורה. שעורה היינו יבשה בקליפתה. אומר רב יהודה, קויסבס אגסו שאומרו לעניין יום קיפר, יסיירו מקבייצה. עכשיו כך, כידוע כל שיעור יכילה לבתוירה, השיעור הוא בקזייס. אבל כל זה דווקא בשאר דברים שנאמר בהם איסור אכילה. אחי בזה בקזייס. אבל כאן כתוב כל הנפש אשר לא יסיעונם. ממילא וקימלו חכום אם ידעו, דבאוכם מיעס ודייתה. כשאדם אוכל בשיעור של קויסבס אגסו שזה יותר מקבי דעתו מתיישבת. אז הוא עבר על הנפש אשר לא יישאו נא. בוצר מורחק, כשהוא אוכל פחות מזה, לא ימייס ודייטי, ולכן זה לא בכלל אשר לא יישאו נא. מייסו מקשה מה אתה אומר שקויסבס אגסו זה יותר מקבי למדנו בסוכה. מייסא והביאו בסוכות לרבן יוחנן בזכאי ליט אוי מסתיו שיל. הוא ישב בבית אז. ולרבי גמליאל הביאו בסוכות שתי כויסאוויס, דהיינו שתי תמרים, ודלי של המים. ואומרו, רבי ירחנון ורבי גמליאל אמרו, אהלום לסוכה, נאכל זאת בסוכה. ותור נעלו לשניון על זה בברייסא, לא מפני אישה, לא כך. מעיקר הדין, מותר לטום את התבשיל, ומותר לאכול שתי כותבות ולשתות דלי של המים מחוץ לסוכה. אלו שרוצו להחמיר על עצמם. וכשנוסנו לו לרב צודק, אוכל, אוכל, זאת אומרת פת, פחות מקבי אז הוא נהג בזה שלוש קולס. מה זה הקולס? נוטלי במאפה ואכולי. קודם כל, הוא לא נתן נטילת ידיים. כי פחות מקבייצה אין חיוב נטילת ידיים. אלו מאי, משום נקיות, היה אנין דעת, היה איסטניס, אז הוא כרך את ידיו במפה, וכך הוא אכל זאת. עוד קולה ואוכלוי חוץ לסוכה. הוא אכל את הפת פחות מקבייצה חוץ לסוכה, כי דווקא מקבייצה ואין יש חיוש של סוכה. עוד כולי ולא הביר אחר חוב הוא אוסוו כמו שיטס רב יהודה שנראה בסוף הדף, שחיוב המוזן זה רק מקבייצה. מה רואים מכאן? הו, קבייצה. בואי אה סוכה. רק פחות מקבייצה אפשר לאכול פחות מחוץ לסוכה. ואיסל כדאי תוך, קויסה וסגסו שאומרו איה סיירו מקבייצה. אשתה שתי קויסוויז בלא יגרעינון לא יאהבו קבייצה. קויסבוס הגסה וגרעינו סומי אבי אסירם מקבייצה? הרי למדנו שהרבון גמליאל הביאו לו שתי קויסובוי, שתי תמרים, ו... ואומרים שמעיקר הדין הוא יכל לאכול אותם מחוץ לסוכה. למה? כי זה פחות מקבייצה. כי אם זה קבייצה הרי ראינו במאי צשר רב צודק שכן חייב בסוכה. דהיינו נכון שהוא אכל זאת בלי הגרעינים, לא אוכלים בדרך כלל גרעין, אבל שתי כותבות בלי הגרעין זה פחות מקבייצה. אז כותבת אם הגרעין זה יותר מקבייצה? הגרעין לכאורה הוא יותר קטן מהפרי עצמו. אומרת תגימורי כן, עומר אביר מייעין. שתי קויסו וזבלוי גרעינוסון, לאוו קבייצה, ולכן מעיקר הדין אפשר לאכול חוץ לסוכה. קויסה וסגסו וגרעינוסו, אביה סירה מקבייצה, כי הגרעין יותר גדול מהפרי עצמו. עומר אפופי, היינו דאמרין, שאנשים אומרים, תרי כבדתמרי, שיש לך שתי קו, במידה, של תמרים, תדע לך שחד כבד דקשייסה וסריח. קו משתי הקבים האלה זה גרעינים ועודף. זאת אומרת, יותר מקו מהשתי קבים שיש לך זה גרעינים, אז רואים שהגרעינים יותר גדולים מהפרי. רוב הוא אמר, תירוץ אחר, באמת שתי כותבות בלי הגרעינים זה יותר מקבייצה. כי אם קוסבס וסגסה וגרינוסו זה אותו מקבייצה, אז ברור שגם שתי תברים בלי הגרעין זה אותו מקבייצה. למה אמרו שמעיקר עד אפשר לאכול מחוץ לסוכה? עושה מינותאימה, משום דאבל הוא פרא, הוא פרא אלוה בואו סוכה. כשאוכלים פירות לא חייבים לאכול בסוכה, זה לא נחשב לאכילס קבע. מייס ומקשה הגימורי, אומר רבי, כשהיינו לא עמדים תוירו אצל רב לוזוב לא בן שמויה, הביאו לפוננו תאנים ואנובים, ואכלנו אכילס ארעי חוץ לסוכה. מה משמע מכך? דווקא שמכלו אכילס ארעי, זאת אומרת פחות מהשיעור, אין, זה הם אכלו מחוץ לסוכה, אכילס קבע, לא היא. דוכה הגימורי, אמי, אכלנום את הפירות, אפילו הרבה פירות, כאכילס ארעי של פת, חוץ לס בואי איבויסאים הם התכוונו לומר כך. אכלנו, אכילס קבע, אכלנו הרבה פירות. ואכלנו פס, אכילס ארי בידי, ביחד עם הפירות אכלנו גם פת, אבל פחות מהשיעור, אכלנו את כל זה חוץ לסוכה. למה מסייע לי, האם אפשר לסייע מהברייסה שנביא עכשיו, למה שרוב אמר שפירות לא חייבים בסוכה. למדנו, לפי כוך, אין לזה משמעות למילה הזו, בסוכה זה לא מופיע. הברייסא הזו מדברת לעניין שיטס רבליזה, רבליזה סובר. במסכת סוכה, שאדם חייב לאכול במהלך חג הסוכות, 14 סעודות בסוכה. כל יום משבע סימה סוכס, שתי סעודות בכל יום. אומרת אברייסה, לא חייב לאכול דווקא סעודה של לחם. אם איש אישלים במיני תרגימה הוא השלים את המספר של 14 סעודות. במיני תרגימה אומר רש"י, לפטן, דבר שמלפת את הפת, דהיינו בשר, דגים, ירקות, יוצו. למה? כי גם זה חייב בסוכה. והיא סלקדה את תוך פיירה, גם הם בואו סוכה, ולא כמו רובה, ליסנשם משלמים פיירויס גם יצא. אלו מה כי פירות פטורים מהסוכה, ולכן אי אפשר לצל בזה דחוי ועשה סודי בסוכה. נוחגי מורה, מי מיני תרגימה? אין הכוונה דווקא לליפתן, פיירויס, ובאמת פירות חבים בסוכה אולי. והיבויסיימה, אברייסי מדברת באסר דולי שכיחה פירה, לא שכיח פירות, ולכן אמרו מיני תרגימה, אבל אין נוחנם פירות גם חבים בסוכה, אין ראיה שקויסבס אגסו היא גדולה יותר מקבייצה. רב זביד אמר, קויסבס אגסו, שאומרו אמרו, חסרו מקבייצה. מאיפה אני יודע את זה? ביתנאן. משם היו אומרים, שאור בקזייס, חומץ בקקויסבס. כתוב בתירא, לא יורא לכו שאור, ולא יורא לכו חומץ בכל גבולי אוכל בפסח. שאור, דהיינו חמץ חזק יותר, שהוא אפשר להחמיץ איתו יסוד אחרות. חמץ זה חמץ רגיל. אומרים, משמה יש הבדל לעניין השיעור, מתי עוברים מבלי בשעור עוברים מקזייס, <אח> ובחומץ עוברים דווקא מכותבת. ואביני בו מי מאיתה ימדי בשמיים. המקור שלהם הוא, נכתוב רחמונה שלא יאו אלכו חומץ, ולא יבואה סוער. ואנוע אמיני הוא מה חומץ שאין חימוץ או כושר, לא יכול להחמיץ עיסות אחרות. עושו סובי קזייס, קרא השיעור בכל התורה בקזייס, סעור שחימוץ או כושר לא יקול שכן. מי דפלגין רחמונה מכך שאתי רא פירתה לחוד וחומץ לחוד. לימדו לכו בזה. שיעורי של זה לא יהיה כשיעורי של זה. שיעור בקזייס וחומץ בקקוי סבס. מסביר רש"י, מזה שהתרא פירטה את זה לחוד ואת זה לחוד היא לימדה אותך, שהשיעור של חומץ הוא גדול יותר מאשר כל אישר איסורי טוירו. דהיינו קקוי סבס. ממילא בהכרח לפרט גם שיעור לחוד. כי אם יהיה כתוב רק חומץ ונלמד שיעור בקלווחי מר מחומץ, הרי הכלל הוא בקלווחי מר דיו לבו מן הדין ועסקינידן. ואם חומץ אשור בקויסבס, אז גם סעירי אשור בקויסבס, ולכן הוא צריכה עתירי לפרט במפורש סאויר שהוא שיעורו יותר קטן בקזייס. עכשיו כך, ואיסל כדאי תוך קויסבס הגסו שאומרו יסעירו מקבייצה, כמו שרבי יהודה אמר. מירדי בישם היה שיעור נופיש מקזייס קומאדרי, אין להם מקור של חומץ דווקא קויסבס, יש להם מקור שיותר גדול מקזייס. אם כך, למה הם רצו עד קויסבס יותר מקבייצה? ליסט נקבייצה שזה אותו מקזייס ואינה מקעדודנינו אפילו אם נאמר שקויסבס הגסו זה בדיוק כמו קבייצה. ניסט נקבייצה כי זה שיעור שמצוי בעוד מקומות בש"ס. לינטום מסויכלי למשל. אלו מזה שהם אמרו שהשיעור של חומץ בקויסבס שמע אמינו קויסבס פחוסו מקויסבס וזה מה שהם אומרים. חומץ שיעור יותר גדול מסוער סוער בקזייס מה אחרי קזייס מה קצת יותר גדול מקזייס קויסבס. כך רב זוויד למד מכאן שהקויסבס היא קטנה יותר מקבייצה. דוחה גימורי ממאי. דיל מלואי אלומי מלוך קויסבס הגסו שאומרו יסיירו מקבייצה. קויסבס גס גדולה היא יתרה מקבייצה, כמו שרב יהודה אומר. עוז תומה סתם כותבת, כמו שבשם הנוקטים קויסבס לא גסו, היא קבייצה. רבי קיבי היגו אומר שיותר נכון לגרוס, עוז תומה פוכס מקבייצה. אפילו אם נאמר שקויסבס לא גסו רגילה, היא בדיוק כמו בייצה. חודי מן היונוקת, יכלו לנקוט חומץ כביצה, נקטו כויס סבס. מסביר השיח יצחוק, התרצנס סבר שעדיף לנקוט כך, כי סורזר היא כזייס, של פרי, אז גם חומץ רצו לנקוט פרי. אלו המקור הוא אחר, מאוכל. למדנו עד כמה מזמנים. כמה יאכל, כמה לחם יאכל, ויהיה חיוב של זימון, והוא עדין חיוב של ברכת סמוזן. עד כזייס, מי כזייס כבר יש חיוב דיבר רב מאיר, רב יהודה ימרד קבייצה. במייקו מפליגה. כתוב ואוכלתו וסובאותו וברכתס השם על לקיחו. רמיר סובה ואוכלתו זו אכילה, וסובעתו זו שתייה, ואכילה וכזייס. יש מחלוקס הראשון עם מה הכוונה סובעתו זה שתייה. האם הכוונה שיש חיוב של ברוכה על שתייה לחוד למשל של יין, או שהכוונה ואוכלתו וסובאותו זו שתייה. דווקא אכילה שיש איתה שתייה, אכילה כזייס פלוס שתייה, זה מחייב לקסמוז. ורבי יהודה סובה ואוכלתו וסובאותו, האכילה שיש בו סביה. ואיזה, זה קבייצה, אז יש חיוב שלא בירכתו. עכשיו כך, ואיסל כדאי תוך קויסה וסגסו שאומרו יסיירו מקבייצה, ורק אז מתיישבת דעתו של אדם, איך ייתכן, אשת קבייצה סבויה מזבה, כבר מזביע. דאי תלוי מייסבה עד שיוכל יותר מזה, שיוכל קויסה וסגסו. אלו לאף שמע מנו קויסה וסגסו שאומרו פוכס מקבייצה, ועכשיו מובן, קבייצה מזבה. כקויסבס, נכון, זה עדיין לא מזביע, אבל מי מייס ודייטה, מכאן הוכיח אף זביד שקויסבס אגסו זה פוכויס ויקבייצה. עד כאן דף איינטס.